שלום חברים, היום אנחנו נלמד למצוא תחומי חיוביות ושליליות של פרבולה ב-30 שניות. הסרטון מיועד לתלמידי כיתות ט', אבל לפני זה אל תשכחו לצפות בסרטון הקודם לסרטון הזה בהבנת תחומי חיוביות והשליליות של הפרבולה. אז פתיח מהיר ומתחילים. אז שימו לב, השלב הראשון כדי להגיע למהירות המובטחת הוא זיהוי ושיוך. אם אנחנו מסתכלים על הפרבולה הבאה, שהיא מחייכת, אנחנו רואים שהיא מחולקת לשני חלקים, שהם מופרדים בנקודות האפס. נקודות האפס הן נקודות החיתוך עם ציר ה-X. שימו לב שמעל ציר ה-X אנחנו מסתכלים על תחומי החיוביות. במקרה הזה, מעל ציר ה-X נמצאות לי הזרועות, הזרוע הזאת והזרוע הזאת. ולמטה, בתחום השליליות, יש לי את החלק שאני מכנה אותו הבטן, כי זה נראה בצורה של בטן. אז לאחר שזיהינו, עלינו לשייך. שימו לב שהחיוביות במקרה הזה שייכת לזרועות, והבטן שייכת לתחום השלילי. כמובן שאם הפרבולה עצובה, המצב יתהפך. אז שימו לב איך עושים זאת במהירות. לאחר שמצאתי את נקודות החיתוך עם ציר ה-X, כלומר נקודות ה-0, במקרה הזה מינוס 4 ו-4, אני אזהה ואשייך. בחלק העליון של החיוביות, אני רואה את הזרועות. הזרועות שייכות לחיוביות. ובשליליות יש לי את הבטן. הבטן שייכת לתחום השליליות. תמיד אני אתחיל בבטן. אם היא בחלק השלילי או בחיובי זה לא משנה, אבל עליי להתחיל בבטן. איך אני עושה את זה במהירות? אני פשוט מוריד את שתי נקודות האפס, רושם אותן. בדיוק מלמטה, מינוס 4 ו-4, רושם x ביניהן, ואת הסימן הזה פעמיים. ככה אני רושם את זה במהירות. לאחר שמצאתי את הבטן, שהוא נמצא כמובן במקרה הזה בתחום השליליות, כדי למצוא את תחום החיוביות, או במקרה הזה את הזרועות, עליי לעשות פעולה פשוטה. אני מפצל את ה-X לשניים והופך את הסימנים האלו. אם במקרה הראשון, אז פה X גדול מ-4, הפכתי את הסימן. ומצד שני, אם ה-X גדול ממינוס 4, אז במקרה השני X קטן ממינוס 4. וכמובן שייכתי זאת לחיוביות. בואו נעשה את הדוגמה הבאה. ראשית אני מזהה את שתי נקודות האפס. הבטן נמצאת בחיוביות, ואני אתחיל כמובן מהבטן. מה אני עושה? מוריד את שתי נקודות האפס, מינוס 5 ו-5, משאיר מקום באמצע ל-X, ומיד הסימן הקבוע. כעת אעבור לחלק השני. פשוט אפצל את ה-X, ואשנה את הסימן. X גדול מ-5, ו-X קטן מ-מינוס 5. ואלו התחומים. כעת, אעשה לכם תרגול, ממליץ לעצור רגע את הסרטון, ולנסות לפתור זאת במהירות, ואז לבדוק איך עשיתי זאת. אז בואו נראה אם הצלחתם, ושימו לב שלרשותי 30 שניות. אני קודם מסתכל על הבטן, היא נמצאת בתחום של השליליות, אני מוריד את נקודות ה-0, מינוס 1, 7, x ביניהן, וכמובן את הסימן הקבוע. תחום החיוביות, אנחנו מדברים על הזרועות, ולכן אני מפצל את ה-x כמו שהראיתי מקודם, והופך את הסימן. אם הוא גדול אז לקטן, ואם הוא קטן אז לגדול. וזהו, סיימנו. כמובן שבפחות מ-30 שניות. אז שימו לב חברים, כדי להתמקצע ולהיות ממש מהירים, ממליץ לתרגל מספר תרגילים.
כמובן, אל תשכחו להירשם לערוץ שלי לסרטונים נוספים. אז שיהיה לכם אחלה יום.